ערב טוב לכולם, הם רואים ומרגישים אתכם משם, תודה שאתם מגיעים בכל שבת מחדש. אני אגם גולדשטיין, וכבר עברו יותר מ100 ימים מאז ששוחררתי משבי החמאס. ועצוב פה מאוד. הורים שנעלמו להם הילדים ביום אחד, נכדים שהסבים והסבתות שלהם פתאום לא מופיעים, אישה שיולדת את בנה בזמן שבעלה יושב בשבי, חיילים שיוצאים לקרב ולא חוזרים, למעלה מ1,000 נרצחים והרוגים, 134 חטופים, אזרחים וחיילים. אמנם שוחררתי מהשבי, אך דבר לא השתנה, כי אני עדיין עומדת כאן היום ומבקשת שגם הם והן יחזרו. מה עוד אגיד? באיזה מילים אבחר? עושים הכל ואתם עדיין שם. אבל הבלים, אמר קהלת, אבל הבלים, הכל אבל. מה יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. וזרח השמש ובא השמש, ואל מקומו שואף זורח חושם. הולך אל דרום וסובב אל צפון, סובב סובב הולך הרוח, ועל סביבותיו שב הרוח. כל הנחלים הולכים אל הים, והים איננו מלא. אל מקום שהנחלים הולכים, שם הם שווים ללכת. כל הדברים יגעים, לא יוכל איש לדבר, לא תשבע עין לראות, ולא תמלא אוזן לשמוע. מה שהיה הוא שיהיה, ומה שנעשה הוא שיעשה. ואין כל חדש תחת השמש. ציטוט מתוך קהלת. שוחררתי, אך אני עדיין עומדת כאן היום. שיתפתי בחלק מהזוועות שחוויתי שם, שהגברים והאנשים האחרים חוו ועדיין חווים שם, ואין חדש תחת השמש. משפחות עשות בכל העולם, אוחזות בתמונה של היקר להם מכל, בכל מיני כנסים עם אנשים חשובים, ואין חדש תחת השמש. סרטון שפורסם כבר לפני יותר מחודש, בו דניאלה, קרינה ודורון מתחננות שנציל אותם, מדברות על גודל הסכנה, ואין חדש תחת השמש. הקלטה ששוחררה השבוע של שיחה בין מחבלי החמאס, בה היו מאושרים על זה שהצליחו לחטוף אישה, או איך הם קראו לה, סוסה אצילית. ואין חדש תחת השמש. הכאב והכעס זורמים לי בדם, אבל אצטרך להניח להם לרגע ולפנות אליכם. חמאס, חפזו אלה אל אינסניה אלאתי באקת פיקום ואטלקו סרח אל מחטופת ואל מחטופין. אם נשארה בכם קצת אנושיות, שחררו את החטופים. לפי מה שלימדו איתי על האסלאם, זו דת שמאמינה בהוספת טוב לעולם ומתנגדת לעוול. בקוראן פסוקים האומרים במפורש, התנהגו היטב לאנשים. קיים גם פסוק המדבר על החזקת שבויים, על האופן בו מותר על פי הדת להחזיק בהם. ולנו רק נותר לקוות שקיימת בכם אנושיות מסוימת, או אפילו רק שקיבלתם משימה לשמור עליהם בחיים. ולכם, אזרחי מדינת ישראל, אני קוראת להילחם עליהם. העם שבור, המדינה עצובה. תשמרו לעצמכם את התגובות הנוראיות כלפי חלק מהחטופים שחזרו. אנחנו היינו והם עדיין קורבן של המדינה. אנחנו צריכים להתאחד למען החזרה שלהם משם, למענם, למען הנופלים והנרצחים. החטופים הם החשובים, הם צריכים לחזור ולבנות להם חיים חדשים. שולחת חיזוקים למשפחות הכאובות והמתוסכלות שעושות הכל כדי שתחזרו, ואתם שעוד שם, שולחת לכם כוחות לעשות הכל, כל מה שאתם יכולים, בשביל לעבור עוד יום, לעבור עוד רגע. זה רק בתנאי שאנחנו כאן, האזרחים, הצבא והממשלה, נעשה הכל גם. תודה רבה, ואת זה לא כתבתי, אבל חשוב לי לשתף שהיה לי קצת עצוב לבוא לפה היום, אחרי שהייתי באזור ההפגנה שקורית ממש פה. לא כי אני נגד, אני פשוט חושבת שזה לא הזמן, וזה לפני הכל, וזה נוגע לכולנו.
והלוואי שהרעש שהיה שם יהיה פה, כי לא מספיק רועש פה ולא מספיק כואב פה, ושם רועש ושם כואב. אז אני מודה לכל מי שנמצא כאן, אבל אנחנו צריכים יותר. תודה.